ברוכה הבאה לוידאו שלנו, שמי דקלה בן יהודה, הבעלים של סטודיו די בלנס, סטודיו לנשים בהיריון, כהכנה ללידה. בסרטון של היום נדבר על איך אפשר להימנע מצרבות ומה זה בעצם צרבות. היום אני מארחת אצלי בסטודיו את אביגיל נברו היקרה, שהיא גם בהיריון וגם מתאמנת אצלנו בסטודיו. שמי אביגיל נברו, אני דיאטנית קלינית המתעסקת באלף הימים הראשונים מהיריון ועד גיל שנתיים של הילוד. שמע מעניין? בואי תספרי לנו קצת איך אפשר להימנע בעצם מצרבות בהיריון ומה זה צרבות בהיריון. אז מה זה צרבת בעצם? בעצם זה כאב מעיק ברום הבטן שגורם לי לסובבה כל הדרך הזאת. אז לאיזה תחושה זה בעצם מביא? כאילו איך הריונית יכולה לדעת שזו צרבת? כי יש הרבה שכאלו שלא חוו צרבות לפני ההיריון והן לא יודעות לשים את האצבע על צרבת. מה אני אמורה להרגיש? אני הריונית שחווה את צרבת יודעת שיש לה אש ברום הבטן. וזה בעצם נגרם על ידי חומצי קיבה שעולים בכל הדרך הזאת עקב התחלשות של הסוגרים בהיריון. Okay. אני כאן היום בשביל להסביר לכם איך אפשר להימנע מהם. אחד, מומלץ שהארוחה האחרונה של היום תהיה 3 שעות לפני השינה. אוקיי. 2. לא לשכב מיד אחרי האוכל, אלא אם רוצים לנוח פשוט לשבת 90 מעלות ולתת לעיכול לקרום. אוקיי. 3. לשתות בהדרגה במשך הארוחה, ולא בבת אחת את כל הכוס המלאה. להימנע ממסעונות מטוגנים, גם כי השומנים, מה שהם עושים הם מאפילים את החומצי הקיבה, וזה מה שאנחנו לא רוצים. ולפי סבילות אישי, קפאין או טיבול כלשהו, או אפילו צ'ילי, אפשר, אבל לא, זה מאוד אינדיבידואלי. יכול להיות שמישהי כן תחווה צרבת מקפאין, ומישהי אחרת לא. כן, אז יש לנו אפשרות להימנע מצרבת? ואם כבר יש. ואם כבר יש צרבת, זהו, מה עושים? אוקיי, יש לי צרבת. אם כבר יש, אז אני מזמינה אותך שיהיה לך חופן שתדים בצד, תמיד. אוקיי. זה יכול לעשות לך חתיכת לחם או עוגיה יבשה. עוגיה יבשה. יבשה. הרבה זמן דיברו על לשתות חלב כאן. כן, זהו, שמעתי על חלב, שתיית חלב עם צרבת. זה באמת עוזר או שזה מיתוס? אז זה מיתוס, למה החלב גם מאכיל חלבונים ושומנים. זה יכול להפך לגרום לצרבת במקום לעשות להקל על הצרבת. אז מה שיכול להיות שעושה זה הקור של השתייה. אז עדיף לשתות מים קרים. מים קרים. אוקיי, אז שקדים, לחם, חתיכת לחם, חתיכת עוגיה יבשה, ולא חלב, כי זה מיתוס. נכון. אם אבל שום דבר מזה לא עשה, אז כבר לקחת טאמס. טאמס. נכון? כן. רק שימו לב שהם לוקחים טאמס. לא לקחת את הטאמס צמוד לתוסף התזונתי שלכם, כי הסידן של הטאמס יכול לעכב את ספיגת הברסל של התוסף התזונה שלכם. מעולה, תודה רבה אביגיל, אני מקווה שתיישמו את הטיפים או בכלל תימנעו מצרבות בהיריון, זו תחושה מאוד לא נעימה ואם אתם כבר נקלעתם לתחושה הלא נעימה הזו אז אביגיל המקסימה כאן נתנה לנו מספר טיפים מדהימים ליישום. אז תודה רבה לאביגיל היקרה, תודה על הטיפים הנפלאים, תתחילי ליישם. אם אהבת את הטיפים ואהבת את הסרטון את מוזמנת להשאיר את הפרטים שלך כאן למטה, או אפילו בתגובות, איך זה השפיע עלייך, ואנחנו נשמח לענות ובאמת ליצור קשר עם כל אחת, בכל מה שקשור לתזונה בהיריון ופעילות גופנית בהיריון. אז שיהיה לך המשך יום נפלא והיריון נעים.